אז מה קורה חברים? וכן, היום אני, כמו שהבטחתי לכם, שאני אעשה לכם סרטון לייב של GTA אונליין עם חבר שלי ליאם. ליאם, תגיד שלום. מה קורה אנשים? כן, אז לא מה קורה, כרגיל. אז אני אעשה איתו את רוב הסרטונים כמעט כל הזמן, אבל עכשיו אני נוסע אליו ואנחנו הולכים לשפר, יש לו מכונית, הוא קנה 2 נראה לי. נכנסתי לזה של עד הקניון. לשפר את המכונית. אוקיי. בדיוק, אתמול קניתי מכונית חדשה, אבל אני רוצה להראות לכם אותה כאן בקיצון שלי. זה נכנס לך? אוקיי. אז אני נוסע לבית שלו. אני נראה קצת מוזר. וגם הוא, הנה הוא רמה 101, אתם רואים? כן. אני נוסע עכשיו לבית שלו, כאילו... אנחנו נתחיל. הנה, אני פה. איפה תתן לי שנייה לראות? אוקיי, הנה הוא במוסך, אז כבר חסכנו איזשהו דרך. אז... חכה, אני אבוא. חכה, אני עם האופנוע. רגע, עם מה אתה? עם המכונית? עם אחת המכוניות החדשות שלי. אוקיי. אז כן. יש לו מכונית חדשה. אז הוא כאילו... נשאר לו כסף, אז הוא מספר. בכמה כסף קנית אותה? 100,000 הוא קנה אותה. והנה הוא. הנה הוא. תפסיק לדפוק, ים תמותה. מה אתה רוצה שנעשה? רוצה שנראה להם את הבית החדש שקניתי ב-500,000? כן. איזה 500,000? 800,000? משהו כזה. כן, משהו כזה. בסגנון כזה 800 ומשהו 1,000 חברים. בוא נגיד, גם לך היה המון כסף, עד שהאקר לקח לך, לא? כן, היה, אבל בזבזתי, כאילו האקר לקח ממני את הכסף, גנבו לי את הכסף, נכון? כן, האקר בא ולקח לו הכל. וכבר לא נשאר לי כסף, נשאר לי כולה 3,856, אבל יש לי בית, אנחנו נעשה צחוקים קצת בסרטון ונעשה כיף. כן. והוא גם ייתן לי לנהוג על המכונית שלו. תשמע, אני מכיר את המטוס הזה. אני מכיר את המכונית הזו. היא כמו החשמלית הזו. כן, ראיתי אותה כמה פעמים, היא אחת המכוניות החדשות, לא? כן, אבל המנוע שלה כמו של המכונית ההיא. כן, אני לא כל כך איך שהמנוע יתקף. אוקיי, אז הוא נכנס לבית שלו. שנייה. תמיד קורא לו בבית. אוקיי, אז נכנסנו, בחיים לא הייתי בגרז' שלו, את האמת, אני חייב להגיד. לא, הייתי פעם אחת. אוקיי, זה אני, זהו. הוא סנטה, תעשה פרצוף. משהו. בי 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 בי. סנטה קלאוס והגמד שלו עושים חיים מטורפים. אוקיי. בוא ננהג בה. אתה רוצה לנהג? אני חשבתי על מקום יותר להשתכר, אתה מבין אותי? כן. אני מכיר את המכונית הזו, זו על בסיס המנוע שקנית, על המכונית של המנוע. תן לי לנהוג. אוקיי, נהוג. מצטערים על הרעש הזה, פשוט זה המשימה. רגע. קיבלתי 6,000. קיבלתי 6,480 שקל. כדאי לי לקנות עוד טילים או שאני לקנות לאבק? לא יודע, תקנה מה שאתה רוצה. וואי, אני שמתי על פאר פרסינג. זה מגניב. תשמע, אני לוחץ על הגז מהירה.
בוא נקנה לה מה שישאר לי מהכסף, תישאר. כן. אתה לא יודע לנהוג בגרוש. נכון. אתה כזה מטומטם. אתה סנטה קלאוז. מאיפה יש לך רישיון בכלל? אתה אמור להיות לחלק מתנות בבתים בכלל. לא אמרת טקסט ראשון, על מה אתה מדבר? חתיכת גמל. ואתה צריך למצוא לך למי לחלק את המתנות הגרועות שלך. שטוב כבר, לך תעבוד עוד. לך תעזור לי להשאיר אותה שלה. לא, אני לא אעזור לך חמור. למה לי לעזור לסנטה, הזקן הזה שהולך למות? תסתכלו איזה מכוער. אתה באמת איפה למדת לעבור טסט? הוא דומה לג'ימבורי. אתה שומע את המעט של הטיל של המכונית? כן. נורא איזה מוזר זה. בהתחלה לא הבנו כל כך מה זה. תשתיק את האחים שלך. תשתיק את האחים שלך. רגע, אני קונה משהו. יש לי הרבה... יש לי 9,000 ומשהו. לא, יותר. 10,000. כן, משהו כזה. קודם כל, בוא נראה מה אני יכול לקנות. בוא נשפר את האקדחים. קניתי, וואי, איזה אקדח. נשאר לי 1,710 שח. בוא תראה מה אני עומד לעשות לכבוד הסרטון הראשון שלה. אוקיי. זהו. קניתי אקדח די טוב. מילאתי את האקדחים. אני לא אמרת טוב. סע. אז כן, חברים. זה יום כיף שלנו. סרטון. היום נעשה קצת קניות, נעשה שיפורים כמו שעשינו. כן. תסתכלו משהו, תסתכלו. אני אצטרף עוד מישהו. מה זה? מה נהיית גמד אותך? תסתכל אותי. אתה נראה כאילו אתה מתחמק מעורב, מודה. ראיתי חדשות כאילו עם ההום שלי, ועכשיו עשית כאילו אתה מהאיש הזה שמתחמק מהעורב. אז אנחנו נוסעים לאמצע שום מקום. סתם. למה לאמצע שום מקום? בחוף הים. נתנו לים. וסתכלו. תעשי יותר אלינו. הנה, לא עליי. לא עליי, הבנת? לא עליי. טוב, מי אתה? סטופ. וואו. יא אם היה לי דלק הייתי שורף אותך. כן חמוץ? חכה, אני רק אבטל את הדבר הזה שלא יציק לי. אומייגאד. איזה פגיעה בראש. איזה צלם. מגיע לי קרדיט פה. אל תקשיבו לו, סתם שוויצה. אני קצת הולך לסווימינג לפני שהוא יהרוג אותי. רוצה שנלך עכשיו ליאכטה של מישהו? יאללה, בוא. ולהשחית דברים. כן, אבל קח את המכונית. למה? פשוט תרוץ, הנה, יש כאן סירה. חכה, אני בא עם המכונית שהיא תישאר יותר קרובה אלינו. מקסימום אני אזמין את השחורה. לא, אל תביא אותה. אני אזמין את השחורה. הנה, כבר לקחתי אותה. לא, השחורה יותר טובה להיות. נכון. תצא לי מהמכונית! יאללה. ערפת לי אותה. סתום את הפה. זה חתיכת חרא. עכשיו תראה מה קורה למכונית שהייתה אמורה להיות שלך. פצצה,
3, 2, 1. טוב, יאללה, בוא נלך על... מה זה? מה זה? היא לא התפוצצה. עכשיו, באמת? עכשיו כן. כי היא הייתה בתוך המים. 3, 2, 1, תגיד ביי. מה, היא לא מתפוצצת. טוב, חכה, בוא ניקח, יאללה. אחר כך נעשה גם אתגר, נחפש את אטלנטיס. כן. אוקיי, אני שם פור פרסים. שים פור פרסים. כן, לפי מה שאתם רואים, שאני סנטה קלאוס והוא גמד, הקריסמס קרב אלינו. אני חושב כבר בשבת הזאת התחילה לרדת שמש. כן, אז מה שהוא אומר, אל תקשיבו, סתם. תקשיבו. למה יש פה מישהו שלא יודע לנהוג וקופץ כמו מטומטם. איפה אתה? אני אכתוב לך. בוא, יש לי סטיקי בו. לא, פספסתי אותך. פאנה, בוא. אני עוד קצת רמה 21. וואי! עלית לי על הראש. ככה? חתיכת גמד כפוי טובה. סתום יא יש סנטה. כאן איזה מישהו שהוא לא מפסיק להזמין אותי. אז תגיד, תשים לו בן. בוא, אני אפיל אותך. אין פה יאכטה. אני לא מצליח לפגוע בך. נו, תפסיק כבר להיות כזה קשה להצביע. טוב יאללה, בוא ניסע, בוא נעשה משהו. מה אומר לך? אוי, איך אהבת אותי? גם אני אהבתי. טוב, פשוט בושה. יאללה, אני אוריד את המסכה, אני אראה להם את הפרצוף האמיתי שלי. לא כדאי, כי הם לא רוצים, ממש לא רוצים לראות את הפרצוף המכוער שלך. יאללה, טוב. לא כדאי לכם להסתכל על הפרצוף המכוער שלו, נראה כולו חדשקונים, כולו, סתם. עכשיו, תראה, קנית את האלה? בדברים האלה? תראה מה יש לי על הפרצוף, ותראה כזה, תראה, אתה רואה? רגע, תעצור. תעצור ותקלוט, אם אתה שם כזה דבר, אתה יכול להיות מתחת למים. אתה כן. יודע, אבל כמה פעמים קנית את זה. באיזה רמה אתה צריך להיות? לא יודע איזה רמה. יואו! כן, עכשיו הוא נופל וטובע. עכשיו הוא נופל וטובע בים. חכה שנייה. טוב, אני אביא לך. תסתהל, חברי הטוב. אז כן עוד כאן. אחי תספר. אתה מנסה להרוג אותי, אה? תראה כמו גבר, בואנה. גם לך מגיע.
רגע, כמה המסכה הזו עלתה לך? 3,000. זהו? כן, זהו, משהו. יש גם עוד מסכה. אבל אתה חייב לקנות אותה כמה פעמים בשביל להיות איתה מתחת למים. באמת? וואי! יואו, איזה פגיעה לראש! בוא נעשה משהו. טוב, סליים, אז אני אקרא את זה. אז אל תהרוג אותי עכשיו, סתם. שאני אהרוג אותי. טוב, מבטיח, די. בוא נעשה משהו כיף. אוקיי, תן לי להגיע. היית מת להגיע. יא! אתה רוצה ככה כשנלחם? מה, אני שפל. אז הרוג אותי. ובגללך הרגתי מישהו אחר. איש מסכן. נו, תעצור כבר במקום. עמד דפוק. עד שימאס לך. יאללה, תזמין מכונית. לא נותן לי ככה. הנה, נותן לי. חברים, עוד מעט נסיים את הסרטון. עוד כמה זמן נשאר לנו? תפסיק להרוג. לא יודע. לא להרוג. בוא, תרוץ. טוב. רק ישר, תעקור אחריו. פאק. איך אני מצחיק עם הנעל שדון שלי. תפסיק לראות, זה סתם עושה לך יותר. יאללה. אחרי שחק שלי רוצה לשחק איתך, תיתן לי. טוב. אוקיי, אז... הנה, בוא ניסע לבית החדש שלי, נראה אותם נוספים. עוד כמה זמן נשאר לנו? לא יודע. נראה לי עוד 20 דקות. 10 דקות. אפילו פחות. 5 דקות כזה. כן, רק נראה להם את הבית ונסיים את הסרטון. אוקיי. אני אעלים את המשטרה. תעלי מהר. או פי. מה זה? שנייה. בוא ניסע מהר. זה שהרגת אותי איכשהו ירד לי מלא כסף. לא נורא. לא, יש לי כאילו מספיק בשבילנו, אבל... נו, תעלי כבר. אני לא מעלה. טוב, אז ניתקע במשטרה הזאת. בגלל סנטה מחורבן. סע, שייסע לבית שנייה. לא! נו, כנס. נו, למה עשית את זה? היית צריך לתת לי, כנס. טוב. למה זה איתך? שנייה, יש לי רעיון. אתה נראה כמו פליצה מקרקרת בפנים.
אתה נראה כמו פליצה. וקצת דומה לפליצה. תראו איזה מכוער, בחייאת. נורא מלוכלך. נו, עוד שנייה. נו, תיסע כבר. אל תרווה, שלא יחצו אותנו. תיכנס, אין לך איזשהו זולה פה, תיכנס. פשוט לא מאמין עליך. אין, וקניתי גם, קניתי יותר מיני דברים, לא נראה לי שיש לי בעצם עוד כסף. עוד שהרסת אותי, היה לי המון כסף, אבל עשיתי הכל על הבית ועל כל המכוניות. בוא נמות פשוט. תהרוג את עצמך. שנייה. 3, 2, 1. יאללה, בוא ניפגש במקום ונסיים את הסרטון. איפה אתה? איפה אתה, יא מלוכלך? בוא, תרד. שנייה. אוקיי, אני אקח מהחונית וניכנס לבית. ואז נסתן את הסרטון. ליד המכונית, בוא נעשה סיים את הסרטון. בוא. חכה, נעשה סלפי אחר כך. נעשה סלפי עם העץ, הקריסמס. נו, אבל מה עושים עכשיו? נוסעים לבית, מראים לצופים את המכונית. נפסיק בסרטון. אין לך בת. מה? אין לך באגים. לא שמע. אין לך באגים. ומי ששואל, אני לא נותן. אני אשמח לשחק עם עוד חברים, עם עוד אנשים, אבל ים תמיד... כן, מי שרוצה שיתחבר איתנו, כן, אנחנו... ישלום את המספר שלו, ופשוט... ונענה לו פשוט. ואני אתן לכם את הקישור של אני אתן לכם קישור של המספר של ליאם, גם תדברו איתו. ובוא נראה להם את הבית בזה. ואז נסיים את הסרטון בבית. ונעשה להם לייק אחד גדול. תיכנס יפליצה. טוב כבר, שידון. סתמתי אתמול, ומחר, והיום. אוקיי, אני נכנס. אוקיי. יופי. עכשיו הוא ייתן לי להיכנס חברים. הנה הוא, הנה המכוער, שנראה כמו תחת. אז יאללה, בוא נסיים. הנה כאן, נעשה סלפי ונראה להם את הבית. ונעשה לייק אחד גדול ונפסיק. אני אצלם. יש לך ידיים קטנות. בוא. נעשה סלפי לבד, בוא איפה שהעת. הנה. כן? הנה. נו, למה? זהו. עשיתי. עכשיו בוא נראה להם את הבית. אתה נראה כמו דוגמנית. תודה, אמרו לי זה אמרו. בוא, יאללה, זה הבית. זה שירותים. נכנס לחרבן. סתם. אתם יודעים, בית טוב. בית יש לו גם חדריסט למטה. כן. יש עוד קומה. 3 קומות נראה לי, לא 4. 3 או 4. תסתכלו את הפרה מאוחה. כאילו מכרו אותה עם סנדוויץ', כמו סנדוויץ'. אוקיי, בוא נסיים את הסרטון.
קם? יאללה. קם. בוא נעשה בחדר האיס לייק אחד גדול. תעשה, לא, תסתכל עליי. תהיה איתי לידי, כאילו. רגע, נו. זהו, תעשה את משהו. תנו לייק, תנו סאבסקרייב, ונתראה.